ועכשיו, ירוק בחדשות. אמיר בן דוד, צהריים טובים. צהריים טובים, מיכל, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? נחמד, תדעת, מתאושש. מתאושש ממה? מהמדורות, מהעשן, מהזיום. מהחגיגות בכיכר? לא הייתי שם. חבל. אבל שמעתי שאת היית. אני הגעתי לשם במקרה, כן, האמת שכן. במקרה. אז היום אנחנו באווירה טובה, חצי אופטימיים. דעת, אחרי התבוסות האחרונות בוועדת התכנון והדחת נציגי הסביבה מהוועדת משנה של המועצה הארצית, אני רוצה לדווח לך על איזושהי נקודת אור קטנה בהחלטה שהתקבלה ממש בימים האחרונים בוועדת הערר של המועצה הארצית לתכנון ובנייה. הוועדה קבעה שעיריית חולון לא תוכל לבנות בהיקף שהיא תכננה על שטחי החול הנרחבים שנותרו בעיר, שטחים שנחשבים לצנינת טבע עירונית שמשמרת באמת משהו ממה שהיה פעם בכל גוש דן. בחלקה הדרומי של חולון יש שטח של כ-4,000 דונם חול. בעירייה רצו לקדם שם תוכנית בנייה מאוד נרחבת, הם ראו בזה את עתודות הבנייה של העיר. רצו להקים שם גם רבי קומות, אבל גם בנייה נמוכה וצמודת קרקע, שבאמצעותה הם טענו שהם יוכלו למשוך אוכלוסייה יותר מבוססת לעיר. בשטח הזה, את יודעת, חול, נותרה אוכלוסייה של בעלי חיים וצמחייה, שבאמת אופיינית מאוד לאזורים שהולכים ונעלמים ממרכז הארץ, ובעצם מכל הארץ. אוקיי. ועדת המשנה לערעורים קיבלה בימים האחרונים ערעור שהגישה החברה להגנת הטבע, לפיו צריך לשמר לפחות 600 דונמים מהשטח הזה באופן טבעי לחלוטין, זאת בנוסף לכ-1,500 דונם מהשטח הזה שיהיו פארק עירוני, משהו מינימלי, סככות, שבילים, לא משהו שמחרב את השטח. זה יביא לשימור של לפחות מחצית מהשטח, אולי אפילו יותר. בעיניי איזושהי נקודת אור תוך כל התקופה החשוכה הזו. כן, יש בזה משהו מעודד. ימין ושמאל, רק חול וחולון. עד עכשיו אני רוצה לדבר איתך על האופניים החשמליים. על ההגבלות החדשות. שעדיין לא נמצאות, אבל כן, באמת, עוד אותו. זה כלי ירוק נהדר, באמת הפך את הנסיעה על רכב דו-גלגלי, זמינה גם עבור מי שלא ממש מתרגש מלדווש ולהזיע בשמש. נכון. אבל הם גם הפכו למפגע מאוד מאוד מסוכן בכבישים, במדרכות, בכל מקום שאתה רק יכולה לחשוב עליו. ילדים, מבוגרים, משתוללים עליהם ממש בלי בקרה, נוסעים על המדרכות ומסכנים להולכי רגל, קופצים לכביש ותחת לגלגלים של מכוניות. אותי זה נורא מפחיד. זה מאוד מפחיד, וגם כאילו חבר'ה, דוושו, מה זה העצלנות הזאת שלקיתם בה כולכם? אני מסבר שהסיבה לכל המומה הזו עם האופניים החשמליים, שמשרד התחבורה לא דאג כבר 3 שנים להעביר תקנות שיקבעו מגבלות על השימוש בהם, וכולם יכולים לעשות בעצם מה שבא להם. שבוע אנשי משרד התחבורה הגיעו לוועדת הכלכלה של הכנסת כדי לאשר סוף סוף את התקנות, אבל זכו ככה למקלחת של מים צוננים מחברי הוועדה. מסבר שהתקנות שהם הכינו לא מטפלות בכל מכלול הנושאים הבעייתיים, וגם לפחות לדעת המשטרה, האמת שגם לדעת אנשים רבים אחרים, לא יוצרות מגבלות מספקות על גיל המשתמשים. משרד התחבורה רצו שהמגבלה תהיה גיל 14, המשטרה אומרת גיל 16, יש כאלה שאומרים שאולי בכלל כדאי גיל 18. בכל מקרה, ועדת הכלכלה של הכנסת תובעת ממשרד התחבורה להכין תקנות מסודרות ומתוקנות ומלאות על כל הנושאים האלה. מהר מאוד זה שכולנו באמת נפסיק להסתכן מהאופניים החשמליים האלה, וגם נוכל להנות מהם מי שנהנה לרמות ולהגיד שהוא נוסע על אופניים כשהוא נוסע על אופניים חשמליים. מסכימה איתך, בעיקר במשפט האחרון, ובאמת אני חושבת גם שצריך להגביל את העניין הזה של הגיל. כל ילד בן 8 שיש לו אופניים חשמליים חושב שהוא מלך הכביש. קצת יותר שיקול דעת גם להורים שקונים את זה. אמיר בן דוד, שיהיה לך המשך יום מצוין. לך תדווש. תודה רבה. יאללה ביי.